שבת עולמי, מדע, טכנולוגיה וחברה בעיתוני העולם השבוע, עם הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב, שבת שלום לכולכם. אנחנו שניים באולפן, איתן אלפסי, הטכנאי הקבוע אפשר לומר של התוכנית הזאת, ואני, וכמובן העיתונים הרבים המרתקים באדיבות, רשת סטימצקי, ועוד 50 דקות מאוד מאוד יקרות שאנחנו נתאמץ לנצל אותם ככל האפשר. ואני, בלי שהיות ופהיות, כמו שאומרים, פונה לאובזרבר הלונדוני כדי לספר לכם על מערכת של מצלמות חדשות לבקרת תנועה. אנחנו יודעים שבריטניה היא אולי המדינה המצוידת ביותר בעולם במצלמות, ודיברנו על כך עוד לפני שהיו הפיגועים בלונדון, אגב, שאי אפשר לעבור ברחוב בלונדון, נאמר, ללכת 50 דקות או 30 דקות, בלי להיות מצולם כמה וכמה פעמים במצלמות דיגיטליות, התלויות מעל חנויות, התלויות מעל, אינני יודע מה, רשתות שיווק, משרדי ביטחון, כל מה שרק עולה על הדעת, כל מקום כזה מצויד במצלמה. והראיה שאחרי שהיו הפיגועים בלונדון, לא עבר זמן רב והמשטרה מיד היו לה צילומים, והצילומים הלכו ונעשו ברורים יותר ויותר, והתוספו להם עוד צילומים של המחבלים לפני שנכנסו, כשתכננו וכן הלאה וכן הלאה, לרכבת התחתית, לאוטובוסים. הסיפור ידוע. כאן רוצים להתחיל להכניס בצפון מזרח אנגליה, להתחיל להכניס מערכת אוטומטית של מצלמות. זו מערכת משוכללת ביותר שעושה דברים מדהימים. מאוד בקרוב היא תהיה בשימוש בראשונה בניוקאסל, ששם כבר יש אישור להשתמש במערכת, והיא מעוררת כמובן תרעומת גדולה. אתה נכנס לניוקאסל, או לאזור הכולל של ניוקאסל, מה שנקרא בעברית טובה ניוקאסל רבתי, המצלמות עוקבות אחריך לאן שאתה נוסע. המספר רישוי ישנו, ואז באופן אוטומטי יודעים, המרכז מקבל ידיעה אם המכונית שלך מבוטחת, אם הטסט נעשה בזמן, אם המכונית הזאת נגנבה, יש תלונה על גנבה. כל פיסת מידע נכנסת למחשב מרכזי. ברגע שאתה עוזב את ניוקאסל, השנייה שבה עזבת, יש תיעוד גם על זה. אפשר לראות אם אנשים באים לאזור לשהייה קצרה או לשהייה ארוכה, וכן הלאה וכן הלאה. המשטרה טוענת, זה מאוד עוזר לנו לעקוב אחר גנבים, זה מאוד עוזר לנו לעקוב אחר עברייני תנועה, אחרי אנשים שלא מקפידים על הביטוח, אחרי טרוריסטים וכן הלאה. אבל באים המתנגדים ואומרים, זה הזוועה של 1984, הרומן המפורסם של ג'ורג' אורוול, Big Brother is Watching You, האח הגדול משגיח עליך, אינו פקוחה. בא אלינו, בא בגדול, אלה לא חיים, זה אי אפשר. אדם עושה דברים שהם אולי לא בסדר מבחינת המשפחה שלו. אישה יש לו מאהב, בעל יש לו מאהבת, נוסעים לניוקאס, נוסעים... המשטרה צריכה את כל זה לדעת. אחר כך, אחרי שבועיים שם או אחרי חודשיים, האיש בא כדי להסדיר את ענייני מס ההכנסה שלו. פקיד מס ההכנסה קיבל את המידע ואומר, אתה לא מוכן לשלם לנו עוד 20,000 סטרלינג, אתה טוען שלא מגיע לנו, אבל למה אתה מתראה עם הגברת הזאת והזאת במלון הזה והזה קבוע, והאיש מן הבעלה יבוא וישלם הכל רק שיהיה שקט? אז בא המשטרה ואומרת, לא, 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 את המידע הזה אנחנו נשמיד, אנחנו לא נעביר הלאה. בעבר זה לא כל כך עמד במבחן, אז לך תדע. אבל הוויכוח הוא ויכוח, וניוקאסל מתחילה בשיטה הזאת, רוצים להעביר אותה לכל בריטניה עכשיו. זה סיפור אחד. סיפור שני, אני עובר מן האובזרבר לסנדיי טיימס, הוא סיפור מאוד מעניין. ישנו מקום כ-70 קילומטר מלונדון, בין ה-M3 וה-M4, שני הכבישים הראשיים הגדולים האלה. המקום הזה נקרא Barms Hill, ויש שם אחוזה עם בית גדול מאוד שנבנה ב-1612, והוא דוגמה לארכיטקטורה היעקובינית באנגליה במיטבה. והמדינה, ממשלת בריטניה, קנתה את זה ב-1953 מן הבעלים, וזהו אסטייט, זאת אומרת אחוזה שיושבת על שטח של למעלה מ-1,000 דונם, יפה פייה עם הבית הגדול הזה ועם עוד בנייני משנה. למה אני מספר לכם את כל זה?
כי שם יהיה הפרלמנט של בריטניה במקרה של תקיפת טרור מסיבית שתאלץ את כל בתי המחוקקים של בריטניה לעזוב את לונדון באופן זמני ולעבור לשם. ולפני שלושה שבועות עשו תרגיל ולקחו חברי פרלמנט שחתמו על, על תצהיר של סודיות וקיימו ישיבת תרגול במקום ההוא עם נסיעות חירום, עם יציאות חירום מלונדון בדרכים מיוחדות וכן הלאה וכן הלאה. אז זה סיפור נוסף, והוא נשמר בכזאת סודיות שעכשיו הסנדיי טיימס מורח אותו על עמוד שלם. כמובן מישהו שם פטפט, 100 פוליטיקאים חתמו על, על, על התחייבות לשמור על הפה. אז 100 פוליטיקאים, לא צריך יותר מאחד שידבר, והנה לכם הסיפור בחוץ. סיפור נוסף, אני עדיין עם הסנדיי טיימס, הוא על ספינה צ'יקיו שעלתה בכסף בריטי, עלתה 300 מיליון סטרלינג, והספינה הזאת עכשיו עושה ניסויים במכשירי קידוח חדישים, והיא רוצה להיכנס אל תוך לב האדמה לעומק של 10 קילומטרים, לעבור את קרום כדור הארץ, להגיע למה שנקרא המנטל, השכבה היותר רכה עד נוזלית שנמצאת מתחת לקרום כדור הארץ, כדי ללמוד ממנה על היווצרות כדור הארץ ואולי גם מערכת השמש והרבה הרבה דברים אחרים. זה יעזור אולי לנסות ולחזות רעידות אדמה, צונאמיז, כל מיני דברים מן הסוג הזה. והספינה כבר התחילה לפעול לא הרחק מחופי יפן באוקיינוס הפסיפי. היא תחפור, היא תגיע עד לעומק של 8,000 רגל ואז היא תגיע לקרקעית הים, ומשם היא תתחפר עוד 10 קילומטרים לעומק. אבל זה ייקח הרבה מאוד זמן עד שיעלו את הדגימות האלה, הרבה מאוד זמן זה ייקח. הם עושים ניסויים, זה לא פשוט הסיפור הזה. זו מערכת מדהימה, 57,000 טון משקל האונייה הזאת עם המערכות שמסביב, וזה עולה הון תועפות. משתתפות עם יפן, עם המדענים היפנים, משתתפות מדינות כמו ארצות הברית ומדינות אחרות. זהו מחקר מדעי שרק מדינות עשירות יכולות להרשות לעצמן, אבל נקווה שיהיו תוצאות מעניינות. בואו נמשיך הלאה, אני עדיין עם הסנדיי טיימס, ואני פשוט רוצה להזכיר לכולנו אירוע היסטורי מאוד חשוב, אתמול לפני 200 שנה. אתמול לפני 200 שנה, 21 באוקטובר 1805, קרב טרפלגר המפורסם, שבו הניצחונות הפנטסטיים האלה של נפוליאון, שאיים על כל אירופה, ובייחוד על שנואת נפשו, ארץ החנוונים, כפי שהוא קרא לה, בריטניה, ההתפשטות העצומה שלו נעצרה בניצחון המזהיר של נלסון בקרב טרפלגר. זה היה ניצחון, היה צי משותף של הצרפתים והספרדים, דיברנו על כך לא אחת ולא שתיים, והם היו מצוידים בתותחים, וזה קרב שנהרגו בו מאות תלמות של אנשים. זה קרבות תותחים מטווחים של 50 מטר, 100 מטר, כי השיטה שנלסון פיתח היה להתקדם אל עבר הציים כשהחרטום פונה בזווית של 180 מעלות כלפיהם, ואז כשהוא מגיע אל הצי הצרפתי והספרדי, ועד שהוא מגיע במפרשים הוא חוטף וחוטף וחוטף וחוטף, ואז כשהוא מגיע אליהם בזווית של 90 מעלות, התותחים הבריטים פותחים באש מטווחים קצרים מאוד, וזה קרב שנהרגו בו הרבה מאוד אנשים, מלאכים בריטים, מלאכים צרפתים, מלאכים ספרדים, אבל הקטילה של הבריטים הייתה הרבה יותר יעילה, כי התותחנים הבריטים היו פשוט הרבה הרבה יותר טובים. קצב האש שלהם היה כפול מזה של הספרדים והצרפתים. ונלסון נהרג בקרב הזה. איך הוא נהרג? הוא היה פלמבויאנט כזה, הוא היה אדם שמאוד אקזיביציוניסט, והוא הילך עם כל המדליות שלו ועם כל ה סממנים של אדמירל על הסיפון העליון של הוויקטורי, האונייה של אוניית הדגל, וצלף צרפתי ירה בו ופצע אותו פצעי מוות. עד היום נחשב בבריטניה לסמל עצום. אגב, אלה מכם שהזדמנו ללונדון מחר, אל תחמיצו את האירוע בכיכר טרפלגר. עומד להיות שם אירוע פנטסטי לציון 200 שנה לקרב טרפלגר, בכיכר עצמה, איפה ש ישנו העמוד הענקי הזה ועליו הפסל של נלסון. אל תחמיצו אותו, הכל מבריק שם, הכל מוכן לאירוע. עכשיו, למה אני מספר לכם את כל זה? מפני שמסתבר ממסמכים שעלו עכשיו ששלושה שבועות לפני קרב טרפלגר
נלסון היה בישיבה יחד עם שר המלחמה ויחד עם ראש הממשלה ויחד עם עוד אמריקני אחד בשם רוברט פולטון. אז כבר השם רוברט פולטון אומר לכם משהו, כי האיש היה מעורב בספינות קיטור ובכל מיני דברים מן הסוג הזה. הוא היה מהנדס מאוד ידוע, והיה לו רעיון לפיתוח צוללת עם טורפדו. 1805, צוללת עם טורפדו, צוללת של ארבעה אנשים, והצוללת תגיע מתחת לאוניות הצרפתיות ותשלח את הטורפדו ותשמיד את הצי הצרפתי והספרדי. היו עוד רעיונות של מוקשים ימיים, והדברים האלה מאוד מאוד הלהיבו את הדמיון של נלסון. הוא נפגש עם ראש הממשלה ועם שר הצי ואנשים אחרים שם מאוד חשובים, האיש שעמד בראש האדמירליות. מפני שנלסון, וזאת נקודה מאוד מעניינת, נלסון חשב, לא היה בטוח שהוא יצליח לנצח את הצי הצרפתי המשולב עם הספרדי. הוא היה בטוח שבריטניה תעמוד במקרה הטוב לפני כיפאון במערכה עם צרפת. הלו נפוליאון תכנן פלישה לאיים הבריטים, לכן הקרב הזה היה כל כך חשוב. ואחרי הקרב הזה כמובן כל תוכנית הפלישה ירדה, ומאותה נקודה נפוליאון הולך ושוקע, יורד. אותו רוברט פולטון האמריקני פנה לפני כן לנפוליאון, הוא פנה לאיש החימוש של נפוליאון ואמר לו, יש לי רעיון לצוללת עם טורפדו, ואתם תוכלו בצורה הזאת לעשות, להטיל הסגר גמור על בריטניה, לא תהיה כניסה ולא תהיה יציאה מהנמלים, תרעיבו את האיים הבריטים ואחר כך תוכלו לכבוש אותם. אבל הצרפתים להגו לו, הוא אמריקני, ואמריקני הוא על פי ההגדרה של הצרפתים באותם ימים, ויש אומרים גם היום, מטומטם, מה הוא כבר יכול ללמד אותנו? ושלחו אותו הביתה. אז הוא הלך לנלסון, הוא הלך לבריטים, לא עשה הרבה חשבון, הוא רצה לפתח את הצוללת שלו. והמסמכים האלה התגלו עכשיו, הם מאוד מאוד מעניינים. אגב, בואו ונזכור שהמלחמה הראשונה שבה באמת השתמשו בצוללת, ובאמת הטורפדו פגע באונייה והטביע אותה, הייתה במלחמת האזרחים האמריקנית. וזה היה פיתוח אמריקני, והצוללת הזאת הנלי פגעה ושקעה במים. הצוללות אז היו מאוד פרימיטיביות, החיים גם היום בצוללת קשים מאוד, אבל אז הם היו גיהנום, כי הצוללת פעלה על סמך כך שיש לה חמצן בפנים, והיה נר קטן מהבב, וכשהנר הזה התחיל, הלהבה התחילה לרטוט, הימאים בפנים ידעו שהחמצן הולך להיגמר, והיו צריכים לעלות למעלה כדי לקבל עוד חמצן לפני שהם ימותו, או שזה הצליח או שזה לא הצליח. במקרה של ההנלי זה לא הצליח, הם אמנם טיבעו את האונייה של היוניון, האונייה של הממשלה הפדרלית, של מה שנקרא הצפון, מה שאנחנו קוראים, אבל הם עצמם טבעו וכן הלאה. אז זה סיפור נוסף מאוד מאוד מעניין. בואו נעבור הלאה לדבר אחר לגמרי, ואני עם הניו יורק טיימס. לימינו אלה, איתן, אתה יודע מהי העיר התוססת ביותר בעולם, שיש בה את הכי הרבה גורדי שחקים ובנייה הכי מסיבית לגובה? שנחאי, לא ניו יורק, שנחאי. השנה גומרים לבנות בשנחאי לבדה גורדי שחקים שהשטח הכולל שלהם, מה שבנו השנה, מה שמשלימים השנה, תקשיבו טוב לזה, השטח הכולל שלהם שווה לכל שטח המשרדים והמגורים של גורדי השחקים של מנהטן. בשנחאי. אין עוד עיר בעולם שבה יש בנייה כל כך מטורפת. יש היום בשנחאי 4,000 גורדי שחקים, והם עוד לא אמרו את המילה האחרונה. הם מתכננים בתוך פחות מ-10 שנים להשלים עוד 1,000 גורדי שחקים. הבנייה נמשכת. הפער בין עשירים ועניים בסין הוא כל כך גדול היום, שהוא יותר גדול ממה שהיה כשהתחילה המהפכה הקומוניסטית שם, 47-48, והיום הפער עוד יותר גדול תחת שלטון קומוניסטי. וישנם שם עשירים שמוכנים לשלם לדירה בגורדי שחקים בשנחאי 5.5 מיליון דולר. זה מחיר של דירה שם באחד מהמקומות האלה. זה דבר שפשוט לא נתפס. עכשיו, מה המטראז' הכולל
בבנייה המטורפת הזאת בכל סין השנה 440 מיליון מטר מרובע של משרדים ושל דירות. זה פשוט המספרים האלה דיים כדי להעביר במה אנחנו, על מה אנחנו מדברים. ועוד מאמר בנושא הזה שמעביר אותנו מסין להודו, והוא נלקח מהאינטרנשנל הראלד טריביון. והודו היא גם מדינה ענקית, אם בסין יש 1.4 מיליארד, בסין בשטחה יותר גדולה מארצות הברית, זה שוב, זה דבר שלא כולם יודעים, יותר גדולה בשטחה מארצות הברית, לא בהרבה, אבל יותר גדולה. אז הודו היא תת יבשת, והיא גם מדינה ענקית, ויש בה 1.1 מיליארד, אף אחד לא יודע מספרים לאשורם, אבל באישור מקורב. ואם בסין הפער בין הכפר והעיר הולך וגדל כל הזמן, הכפריים ממשיכים להיות עניים מרודים, או שהעוני שלהם גדל, בעוד שבעיר נוצרים כיסים של עושר מופלג, והעשירים גדלים באושר עוד ועוד ועוד, הרי שבהודו התהליך הוא הפוך והרבה יותר בריא. הפער בין העיר לכפר הולך ומצטמצם, כשיותר ויותר כפריים היום מרוויחים היטב, הם מכניסים הביתה מכונות כביסה, הם מכניסים הביתה טלוויזיות, הם רוצים ליהנות ממנעמי העולם, טרקטורים חדישים, מכוניות וכן הלאה וכן הלאה. שלא תהיה שום טעות, שום טעות, סין, אני אומר, הודו היא עדיין מדינה שבה 390 מיליון בני אדם חיים מדולר ליום או פחות, מדולר ליום. זאת אומרת, עוני שלא יהיה תואר. אבל 390, אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר ש700 מיליון מצבם הולך ומשתפר. זה אומר שיש מעמד בינוני של 200 מיליון. זה אומר שהטיימס אוף אינדיה הוא אחד משלושה או ארבעה עיתונים שיוצאים באנגלית בהודו, נמכר ביותר אקזמפלרים, ביותר עותקים, מאשר הטיימס של לונדון, עם הדיילי טלגרף ועם הגארדיאן, צוזמן מה שנקרא, ביחד. זו מדינה בעלת גודל עצום. יש בהודו 650 אלף כפרים, שבכל אחד מהם יש למעלה מ-1,100 תושבים. אנחנו מדברים על 700 מיליון. ושם המצב הולך ומשתפר כל הזמן. כל הזמן הולך ומשתפר. אז זה מאמר שהוא, יש בו הרבה נחת, הוא בוודאי משמח את הלב, מי לא ישמח לשמוע דברים כאלה, אבל תבינו שההצלחה הפנטסטית הזאת בכלכלה, גם של סין וגם של הודו, היא זו שמעלה את מחירי הדלק בתחנות הדלק שאנחנו באים לקנות. כי אי אפשר לספק כמויות כאלה פנטסטיות של דלק, כשגם סין וגם הודו מציגות כזה מעמד בינוני ענקי וחזק, והמעמד הבינוני, מה לעשות? יש לו סיפור אהבה שאי אפשר להפסיק אותו עם המכונית, וכל אחד רוצה מכונית, אז זו בעיה. מכאן אנחנו עוברים לאמריקה המסכנה, אחרי שדיברנו על סין העשירה והודו המתעשרת והולכת, אז זה המקום לדבר על אמריקה המסכנה בעקבות ההוריקנים קטרינה וריטה, ועכשיו אני כאן רואה את הסופות המשתוללות של וילמה. זה פשוט לא יאמן, וזה אגב הפעם היחידה השנייה בהיסטוריה שיש להם 12 סופות הוריקן בעונה אחת. מתפללים, מקווים שזאת האחרונה, אבל היא כנראה בעוצמה נוראה, ואולי בסוף לא תגיע לפלורידה, נקווה, בינתיים היא מכה במקסיקו. מה נשאר בניו אורלינס? כמויות עצומות של השפעה. כדי שנבין את הסיפור הזה, בניו אורלינס לבדה עובדות היום 3,000 מסעיות השפעה לפינוי השפעה יום ולילה, והצבא מקווה להכניס עוד כמה מסעיות. הם עובדים על ניקוי העיר, והסיפור הזה ייקח חודשים אם לא שנים. עכשיו, איפה הבעיה? הבעיה היא שבתוך ההשפעה הענקית הזאת יש המון פריאון והמון מרקיורי, המון כספית. פריאון הוא אותו חומר שנמצא או במזגנים של המכוניות או במקררים החשמליים. זהו החומר שאותו דוחסים ומשחררים כדי להוריד טמפרטורה וליצור קור, וזהו חומר ארסי, חומר קטלני שמנקב חורים בחגורת האוזון, אי אפשר לפרק אותו. טכנאי בארצות הברית היום שבא לתקן לכם את הפריג'ידר חייב קודם כל על פי חוק, ואם הוא לא עושה את זה הוא עבר עבירה פלילית שדינה מאסר, הוא חייב לחבר את הברז שממנו שמכיל את המיכל של הפריון בפריג'ידר שלכם אל מיכל שלו, לרוקן את הפריון, ורק אחר כך להתחיל לתקן את הפריג'ידר, את המקרר, או המזגן.
ואז להחזיר את הגז הזה בחזרה. אם הוא משחרר את זה, כמו שאצלנו הטכנאים עושים חופשי חופשי, בארצות הברית עבר עבירה פלילית. רק שתבינו. מנסים, אבל זה בינתיים בעייתי מאוד. יש כמויות עצומות של מקררים וטלוויזיות שבהם יש הרבה כספית וחומרים קדמיום וחומרים רעילים אחרים, מתכות כבדות, בכל טלוויזיה, בכל מחשב ביתי. וכל אלה הפכו להשפע. עכשיו מפנים אותה ויש בעיה, בעיה מאוד קשה. סיפור אחר הוא על ההחלטה שקיבלה ממשלת בריטניה ב-2003, עד 2010, 10% מכל ייצור החשמל שלה יבוא ממה שנקרא Renewable Sources, זאת אומרת ממקורות מתחדשים, שבהם העיקרי שבהם הוא הרוח, ובריטניה היא מדינה סחופת רוחות ומקווים. אבל אנשי איכות הסביבה עושים את המוות, את המוות. כל להקים חווה חדשה לרוח, זה לא טוב לסביבה, וזה מכוער, וזה עושה רעש, וזה מטריד את הציפורים, וכל פעם משהו אחר. ובאים האנשים שמנסים לגונן המקור הזה של אנרגיה, באים ואומרים, אבל אין לנו היום מקור יותר נקי מזה. זה מקור נהדר. ישנה מדינה, גרמניה למשל, שבה ישנן תחנות רוח ליצור חשמל יותר מכל מדינה אחרת בעולם. המדינה שמוליכה בטכנולוגיה היא דנמרק, ששם הידע להקמת תחנות רוח הולך ועולה כל הזמן, ולומדים כל הזמן איך לעשות את זה. אבל בבריטניה הם באים ואומרים שלממשלה אין אמצעים משפטיים ואין כוח רצון כדי לעמוד מול ארגוני איכות הסביבה, ולכן בריטניה לא תעמוד ביעד הזה. ב-2003 רק 3.6% מן הייצור החשמל באים הבריטים בא ממקורות רוח. ואין שום סיכוי שעד 2010 10% יבואו משם. זו בעיה קשה מאוד. אני חוזר לאינטרנשנל הרלד טריביון, ויש לנו כאן מאמר גדול מאוד על כך שהפרמה פרוסט, האזורים הארקטיים, לאזורים שחיים בהם 4 מיליון בני אדם. הארקטיים זה כמובן הקוטב הצפוני. הקוטב הדרומי זה אנט-ארקטיק, מה שאנחנו אומרים במהירות אנטארקטיקה. אבל באזורים הארקטיים חיים 4 מיליון בני אדם, זה אזור ענקי, והפרמפרוסט זה אזור שהוא כפור באופן קבוע. זה בא מהמילה פרמננט ופרוסט. בקיצור, פרמפרוסט. ושם גם בקיץ האדמה קפואה, ואם קוברים בן אדם למשל, אז הגופה יכולה להישמר גם 200 שנה, כי כל הזמן קר שם. אבל הפרמפרוסט מתחיל להפשיר, וגושי קרח גדולים מתחילים להפשיר. בקצב גדל והולך, והתוצאה היא שבהרבה מקומות לאורך הקו החוף הרוסי וקווי חוף באלסקה, החוף נאכל בקצב של 6 מטרים בשנה. 6 מטרים בשנה. ובתים שהיו הרחק מן החוף היום הם על הסף, עוד זמן קצר יצטרכו לפנות אותם. הנה לכם. שפעת העופות, אני מדבר איתכם, אני רואה כאן בטלוויזיה, גם ב-CNN וגם בסקאי, כולם מפחדים, מפחדים משפעת העופות ואזהרות של ארגון הבריאות העולמי. אתם יודעים מה, באירופה, שרי האיחוד האירופי, שרי הבריאות של האיחוד האירופי, באו ואמרו, נכון, אנחנו לא מוכנים לכללה הזאת. זהו וירוס אלים ביותר. אחר כך שמענו איזה שהן ידיעות, כאילו ההונגרים מצאו כבר חיסון לשפעת העופות. הנחתי קרטוג, זה עוד רחוק מאוד, המעבדות הן מעבדות מאוד מאוד יקרות, רק מדינות מאוד עשירות כמו ארצות הברית ואיחוד של מדינות אירופה יכולות להרשות לעצמן מעבדות כל כך, כל כך בטיחותיות. ההחזקה שלהן זה עשרות מיליוני דולרים לשנה, ההחזקה של המעבדות, כי הווירוס הזה זה וירוס אלים מאוד, משוגע. והפיתוח של החיסון עוד לא נמצא בדרך, אין פיתוח. יש היום את הטמיפלו, שזו היא לא תרופה אנטיביוטית, אלא תרופה ויראלית שמקלה על המקווים שהיא תקל על האנשים שסובלים שיפגעו משפעת העופות, שפוגעת ישירות בריאות, זאת צרה צרורה. אבל צריך להתחיל לטפל בתרופה הזאת כשהסימנים הם מאוד מוקדמים. בעיה קשה ביותר. בעיה קשה ביותר. אבל הם מודים, אנחנו לא מוכנים. טוב, אצלנו אומרים שמוכנים, אז כנראה יודעים על מה הם מדברים, אני יודע. בואו נעבור לסיפור אחר, אני עם הסנדי טלגרף. נתחיל מהאגדות. האגדות תמיד מחממות ככה את הלב. האגדה היא, מתי זה היה, אני חושב, לפני 20 שנה. התחילה האגדה בניו יורק. מה האגדה אמרה?
אנשים היו נוסעים בקיץ לחופשה בפלורידה, ואז היו מביאים אליגטור, תנין קטן בצנצנת, חמוד וקטן כזה. ואז הוא היה גדל והצנצנת לא הספיקה, אז לקחו אקווריום, והוא גדל מהר מאוד, עבר את האקווריום, ואחר כך אולי קצת נתנו לו לטייל בבית, ואחרי שהוא טרף את החתול ואת הכלב, הבינו שהוא קצת גדול מדי, או הרבה לפני זה, היו מכניסים אותו לאסלה, מורידים את המים, ויאללה, גמרנו. וחלק מהאליגטורים האלה, מהתנינים האלה, הגיעו למערכות הביוב של העיר ניו יורק, ושם חם וטוב, ויש אכברושים, אכברוש ניו יורקי זה חתיכת דבר, ויש מה לאכול, וחם וטוב, וזה הגיע המצב לידי כך שעובדי הרכבת התחתית, והאנשים שעבדו במערכות הביוב, היו צריכים לרדת למטה עם שוטרים, עם נשק, כדי להגן עליהם. אבל כל זה, כמובן, שייך לתחום האגדות, קשקוש. לא היה ולא נברא. אבל זו אגדה שנפוצה וכתבו עליה הרבה בעיתונים לפני 20 שנה. כאן אני מביא אתכם לעולם הבלהות, אבל הוא לא אגדה, אלא אמת. בפלורידה עצמה, אנשים עושים כל מיני דברים מוזרים. בין היתר, מביאים נחשים אקזוטיים. ולא מביאים בחשבון שנחש גדל. בין היתר מביאים גם נחש בורמזי, פיתון בורמזי. ופיתון בורמזי זה מין מונסטר, מין מפלצת שיכולה להגיע לשמונה מטר ותיאבון בלי גבולות, וכל דבר שזה זה בשבילו פרוטאין. אז כבר היו מקרים עם פיתונים בורמזיים ההורים שני אידיוטים הלכו לעבודה או הבית אני יודע מה, והשאירו איזה ילד בן 6-7 בבית עם הפיתון וחזרו והילד מת פתאום, פשוט להנעתו, חנק אותו, הרג אותו, וזהו. עכשיו, מביאים את הפיתון הזה, והוא מהר מאוד גדל, ואז נבהלים וזורקים אותו לביצות של פלורידה. ועכשיו, זה כבר לא אגדה, זה כבר סיפור אמיתי, אני אומר לכם, הנה מהסנדיי טלגרף. הפיתונים האלה גדלים לממדים מבהילים בביצות, טוב להם וחם להם, והם טורפים כל דבר שזז. והסיפור המדהים ביותר הוא היה על פיתון שטרף תנין, קרוקודיל, בביצות. אבל הוא קצת הגזים, והוא לקח קרוקודיל שלא הסכים כל כך להיבלע, והשתולל בתוך הבטן של הפיתון אחרי שבלעו אותו, וקרא את הפיתון מבפנים ויצא החוצה. ויש לנו כאן צילום, אתה יכול לראות בעצמך, איתן, תסתכל, הנה הצילום, אתה רואה? איך הוא בקע את הפיתון לשניים ופרץ החוצה, הקרוקודיל הזה. בסדר, אז נגמר טוב, התנין נחלץ באור שיניו, כמו שאומרים, אבל עכשיו ישנה בעיה של פיתונים, הם כנראה לא מעטים בביצות שם, והם גורמים פחד גדול בקרב התושבים, ועכשיו המדינה מתחילה להוציא אנשים שם, צוותים של מומחים, לנסות ללכוד את הפיתונים האלה, להתפטר מן המערה הזאת. סיפור נוסף מחזיר אותנו לאובזרבר. יש לנו בשנים האחרונות כל כך הרבה אמצעי ניקיון וסבון נוזלי וכזה ואחר, עד ששכחנו את הסבון הרגיל, חפיסת הסבון, הסבון המוצק, שיש עליו הדפסים יפים, בא בכל מיני צבעים, והוא חוזר לאופנה וחוזר מאוד מאוד בגדול. זה מאמר נוסף, ועוד מאמר אחד מהגארדיאן ויקלי, על העשירים ברוסיה. דיברנו על הפער הגדול מאוד בין עשירים ועניים בסין, פער שהולך ומתרחב. ברוסיה גם הפער הזה מסכן מאוד את החברה. יש ברוסיה היום 36 מיליארדרים בדולרים, מיליארדרים דולרים, 88 אלף מיליונרים, וזאת במדינה שבה השכר הממוצע הוא 250 דולר לחודש. תארו לכם רופא, חירום, בבית חולים, 250 דולר לחודש. מן הצד השני, חנויות מטורפות באושר ובניקור עיניים במוסקווה ובמה שהייתה פעם לנינגרד, סיין פטרסבורג, והעשירים שמפנקים אחד את השני וקונים דברים מטורפים לגמרי, או ארוחות במסעדות יוקרה, ארוחה ב-500, 600, 700 דולר, ולמה לא 1,000 דולר ארוחה, עם יינות מאוד מיוחדים. זה לעומת אדם שמרוויח 250 דולר לחודש. אז זה מאמר מאוד גדול על זה. בעיה קשה מאוד ברוסיה, יצטרכו לתת על זה את הדעת. ועוד מאמר קצר, מיד נשמע כמה צלילי מוסיקה, על British American Tobacco, שזה BAT, שזאת חברת הטבק השנייה בגודלה בעולם,
ומה הטבק עושה לטובת הבריאות שלנו, מיותר לספר כמעט. ועכשיו מסתבר שהם הסתירו מידיעת הציבור, לא רצו לדעת, אבל הגרדיאן כאן מגלה לנו שהם כבר לפני כמה שנים הקימו בית חרושת ענק לסיגרות, איפה? בצפון קוריאה. צפון קוריאה, חיים כל כך טובים שכל מה שנשאר להם זה לעשן, אתם מבינים? אז זה עוד מאמר, ועוד מאמר אחד בזה אנחנו מסיימים את הפרק הזה לפחות, ונשמע כמה צלילי מוזיקה, מאמר אחד בפייננשל טיימס הלונדוני, על העשירים הגדולים באירופה שהיום צריכים יחטות, אבל לא סתם יחטות, אלא סופר יחטות. אז מדובר ביחטות של 10 מיליון דולר ומעלה, סופר יחטות. וזה אומר שההחזקה של יחטה כזאת עם אנשי צוות, אתה צריך אנשים שיחזיקו את הדבר הזה ויטפלו בו, מגיע לי 2 מיליון דולר לשנה. וזה אומר שמדובר ביחטות שהן מעבר להישג ידם של המיליונרים הרגילים, מעבר להישג ידם. טוב, אנחנו ברשת ב', אנחנו בשבת עולמית, או שם התוכנית, יש לנו עוד 19 דקות יקרות, אנחנו נעבור גם לנושאים אחרים, גם קצת על אמונה, וקצת על ענייני צבא, וקצת על ענייני רפואה, כמה שנספיק, אבל בינתיים בואו נשמע את שיר הקפה, ששר לנו פרנק סינטרה, הקפה בברזיל, וכן הלאה, שיר ידוע, תמיד נעים לשמוע אותו. היו עמנו. Among Brazilians, coffee beans grow by the billions, so they've got to find those extra cups to fill. They've got an awful lot of coffee in Brazil. You can't get cherry soda, cause they've got to sell their quota, and the way things are, I guess they never will. They've got a zillion tons of coffee in Brazil. No tea or tomato juice, you'll see no potato juice, cause the planters down in Santa's all say no, no, no. A politician's daughter was accused of drinking water and was fined a great big $50 bill. They got an awful lot of coffee in Brazil. And when their ham and eggs need savor, coffee ketchup gives them flavor. Coffee pickles way outsell the dill. Why they put coffee in the Java in Brazil. No tea, or tomato juice, you'll see. No potato juice, cause the planters down in Santa's all say no, no, no. So you'll add to the local color, serving coffee with a cruller. Dunking doesn't take a lot of skill. They got an awful lot of coffee in Brazil. Man, they got a gang of coffee in Brazil. Hey, Pedro, get me the flashlight. I can't find the sugar. מצא חמל היה שורה הזה שביתו של פוליטיקאי בברזיל נתפסה כשהיא שותה מים והיא קיבלה כנס של $50. למה היא לא שתתה קפה? טוב, אחרי השידור אני בדיוק את זה הולך לעשות, שתה לי כוס קפה. בינתיים בואו ונראה, אני עדיין עם הגארדיאן ויקלי, ויש לנו כאן סיפור על ספר חדש שיצא לאור של רוברט ווינסטון, ששואל מדוע אנחנו מאמינים באלוהים, איפה באמונה? בין היתר יש כאן הסבר מאוד מדעי, אנחנו לא ניכנס לכל כי זמננו קצר, אבל הרליגיוזיטי, האמונה, היא צורה מאוד יעילה של התפתחות גנטית שעוזרת לנו להזדהות עם הקבוצה, והדבר הזה מיטיב מאוד את ההגנה על היחיד. זאת אומרת, אין כאן שום דבר אלטרואיסטי, אלא אני נותן לקבוצה והקבוצה נותנת לי, והאמונה
היא זו שמגבשת את המערכת הזאת, ההסכם הזה. סיפור נוסף מביא אותנו לאינטרנשנל הרלד טריביון, והיא נוגעת לתנועה פוליטית בשוודיה שנקראת היוזמה הפמיניסטית, והיא קבוצה, היא תנועה של נשים למען נשים. זה קצת מוזר מפני שבשוודיה 80% מן הנשים עובדות. בשוודיה מספר הגברים והנשים בפרלמנט הוא זהה. אין עוד מדינה בעולם שבה יש שוויון כזה. ובכל זאת הקימו תנועה כזאת, ועל פי סקרים לפני חצי שנה, רבע מן האוכלוסייה, מן הנשאלים, מן הנשאלות אני מניח, סברו שיש מקום לתנועה כזאת. אבל בינתיים התחילו מריבות פנימיות. התפלו, גם נשים פוליטיקאיות יודעות לריב, לא רק גברים. והתחילו כל מיני יציאות, כשאחת מהפוליטיקאיות הכריזה שגברים הם לא יותר מה שחיות בצורת אדם. כל מיני הכרזות מאוד משובבות לב מן הסוג הזה, ואחר כך הציעו כמה הצעות חוק. הצעת חוק אחת הייתה לבטל כליל את מוסד הנישואים, כי זהו מוסד שנועד להגר לאינטרסים של הגבר, לא צריך נישואים יותר. והדבר השני היה לשנות את השפה בצורה כזאת ששמות שיינתנו לאנשים יהיו ניטרלים. אתה לא תוכל לדעת אם זה זכר או נקבה, שום דבר. זה יהיה ניטרלי לגמרי. והדבר הזה הביא לכך שאנשים התחילו להתקומם בשוודיה, והיום הם, על פי סקרים, יגיעו אולי לאחוז ושלוש עשריות האחוז של המצביעים, אז התנועה הזאת כרגע נראית במצב לא טוב. סיפור אחר הוא על הצעה של שר הפנים הבריטי, אני מביא אותה מהאובזרבר, טוני מקנלטי. וההצעה שלו היא לשנות את החוק באופן כזה שמי שיתפס שוכב עם פרוצה יושם באונס. איך יושם באונס? אגב, בשוודיה או בבריטניה מגע מיני תמורת תשלום נחשב לעבירה. למשל, אצלנו בישראל שידול לזנות נחשב לעבירה, אבל התשלום בעבור המין איננו נחשב לעבירה, וכך ברוב ארצות העולם. הבריטים רוצים ללכת צעד אחד קדימה. מדוע? מפני שהוא בא ואומר, מקנלתי, הנשים האלה באות מבלרוסיה, באות מכל מיני מקומות, כופים עליהם בשקרים, אומרים להם בבלרוסיה, אתם תהיו מזכירות של איזשהו לורד, במקום זה הופכים אותם לזונות, לכן הם בעצם לא רוצות את המקצוע הזה, ואם אתה שוכב איתה, אתה שוכב איתה נגד רצונה, פירוש הדבר אונס. far-fetched. יש 10,000 זונות כאלה בבריטניה, או פרוצות, והן מגיעות בעיקר ממה שהייתה פעם ברית המועצות, ארצות חבר העמים, אבל מגיעות גם מאפריקה, מגיעות גם מדרום מזרח אסיה וכן הלאה. מספר גדול מאוד של פרוצות שבאות לשרת את הלקוחות הבריטים. אם לא היה צורך כזה, לא היו 10,000 פרוצות, כל אחד מבין את זה. ספק גדול אם בכלל ניתן לאכוף את החוק הזה, אבל פוליטית זה נשמע טוב, מה שאומר מקנלתי, תשכב עם פרוצה, תורשם באונס. אגב, מה יהיה אם אשתו של מישהו תבקש ממנו מכונית חדשה? אז יגיד לה, על פי החוק אסור לשלם בעד מין, אז אני לא יכול לקנות לך מכונית חדשה כי אני אהיה עבריין. הדברים האלה פשוט לא נגמרים. סיפור נוסף בנושא הזה מביא אותנו למגזין חדש שיוצא השבוע בגרמניה, והוא נקרא רוזנקריג. רוזנקריג, איזה שם, מלחמת השושנים. והוא נועד הוא נועד לאלה שמתגרשים. מגזין לגירושים. יש היום בחיים בגרמניה 86 מיליון בני אדם, 200 אלף מתגרשים לשנה. 200 אלף, זה מספר עצום. והמגזין הזה, לפי כל הסקרים, הולך לזכות בהצלחה ענקית. המהדורה הראשונה, 35,000 תפסים ועותקים, וזה כנראה לא יספיק. ושם ילמדו את האנשים איך להתגונן ואיזה תפסים למלא, וילמדו את הגברים. בקיצור, רוזנקריג, מלחמת השושנים. אז זה סיפור נוסף. מה עוד יש לנו כאן? בריטניה רוצה ללכת בעקבות אירלנד, לאסור את האישון בברים, במסעדות, בכל מקום ציבור, כמו באירלנד. אירלנד היא התקיפה ביותר. בלמונד, בשבוע שעבר, כבר הופיע ידיעה בעמוד השער, שכך גם שוקל שר הפנים הצרפתי, להביא את זה לאספה הלאומית וכן הלאה, יאסר האישון במקומות ציבוריים. סיפור אחר על אלימות. מחקרים פסיכולוגיים, אני עם הגרדיאן הלונדוני, מחקרים פסיכולוגיים השבוע מראים ש
יש הרי ויכוח בין הפסיכולוגים, האם אלימות היא nature or nurture, זאת אומרת, האם היא באה בגלל המרקם הגנטי שאיתו אדם מגיע לעולם, או בשל צורת החינוך שהוא קיבל. והיום אולי יותר נוח למדענים פוליטית להגיד, זה גם זה וגם זה. החינוך בוודאי משפיע, ובאים פסיכולוגים ואומרים, הגיל הקובע הוא 3. בגיל 3, הסביבה, החינוך, קובעים אם ילד ידע להיות אדם חיובי, אדם שמשתלב בחברה, אדם שעוזר לחברה ולעצמו ומצליח וכן הלאה וכן הלאה, על פי כללי המשחק שהחברה קיבלה על עצמה, או שהוא יהפוך להיות עבריין, אלים ופותר כל דבר בגורפים. גיל 3 הוא הקובע, בעיקר אצל אימהות חד-הוריות בנות 16 שנכנסו להיריון כשהיו ילדות בנות 14, 15, 16, והרבה שכל אין להם, ואיך לגדל אותו הם לא יודעים, ואין עצמן ועוד משפחות הרוסות, אז הם מקרינות הרבה מאוד אלימות. והילד קולט את זה, ובגיל 3 האפיונים האלימים כבר נקבעים במוחו, ואז הוא גדל להיות ילד אלים. חוזרים לסיפור הישן, המשפחה, האבא, האמא, כשהמשפחה מלוכדת, שיש הבנה בין האבא והאמא, יש להם חילוקי דעות, אז הם סוגרים אותם הרחק מעין הילדים, אבל הם מציגים חזית מלוכדת, רואים אהבה, רואים הערכה. הילדים האלה הם כמובן הילדים הכי, הכי, הכי מוצלחים. אין ויכוח. לא יעזור שום דבר, אין ויכוח. ועוד סיפור אחד בסנדי טלגרף, סרטי הוידאו האלה, משחקי הוידאו, יש איזה משחק שנקרא מנהנט, מעולם לא ראיתי אותה, אתה יודע על מה מדובר? אתה גם לא יודע, איתן. טוב, אנחנו דור כזה... אבל זה משחק מאוד אלים, משחק וידאו מאוד אלים, והילדים מאוד אוהבים אותו. מחקר, מה שאנחנו ידענו באינטואיציה כל הזמן, שזה גורם לאלימות, מחקר מראה שחור על גבי לבן. כן, זה מגביר מאוד את האלימות, בייחוד בקרב הצעירים. בייחוד בקרב הצעירים. בואו נלך הלאה, יש לנו כאן כל כך הרבה חומר. אתם יודעים, האמריקאים נורא לא מרוצים מההמר שלהם. שם קוראים לו המבי, הדגם האזרחי נקרא המר. הוא נראה גדול, הוא כבד, זה מנוע של 6,200 CC, דיזל וזה, אבל הוא לא טוב בעיראק, הוא לא טוב, הוא לא עומד טוב במטעני צד, המיגון לא טוב, והם עכשיו עומדים להכניס, דיברנו על זה כאן בתוכנית, מכוניות חדשות, יהיה המר הרבה יותר כבד, הרבה יותר משוריין, המנוע יהיה כלאיים, בנזין, לא בנזין, סליחה, דיזל, חשמל, והמנוע הזה יהיה גם גנרטור, זאת אומרת, נוסעת שיירה, רוצים לחנות בלילה, להקים מחנה, מנוע של ההמבי הזה הוא גם גנרטור, הוא מאיר, הוא עושה הכל. בלחיצת כפתור אחת, מנוע חשמלי מאוד חזק, שעוברים באזורים עוינים, עוברים למנוע חשמלי, הוא שקט לגמרי, לא שומעים אותו, אין חתימת חום, כי חלק גדול מאוד מהמטענים היום בעיראק, הם מטענים שפותחו באיראן, בפרס. האיראנים פיתחו מטענים מיוחדים ש... פועלים על עיקרון של חיישנים, מניחים את המטען, מסתלקים מהאזור, עוברת שיירה אמריקנית, הוא מזהה את חתימת החום של הרכב, בום, המטען מתפוצץ. אז גם את זה מנסים למנוע. זה סיפור שכבר דיברנו עליו. כאן אני רואה בסנדי טלגרף סיפור על כלי הרכב המשוריינים של הצבא הבריטי בעיראק, לא שווים כלום. הם כבר, חלק הביאו אותם מפוקלנד וחלק השתתפו במלחמת המפרץ הראשונה, והם טרנטס. למעלה מ-50% מכלי הרכב בעיראק של הצבא הבריטי נמצאים כל הזמן במוסך בתיקונים, והם לא ממוגנים טוב וכן הלאה. אז על הצבא האמריקני גם דיברנו, לכן אני עדיין עם הסנדי טלגרף, אני רוצה לספר לכם על כלי רכב חדש מדהים שאמריקאים עומדים להכניס לעיראק מאוד מאוד בקרוב. הכלי הזה נקרא JCB Digger. זה כלי של 12 טון שיש לו כף ענקית, כף מחפר מקדימה וכף מחפר מאחורה, משוריינת עם מקלעים מן הצדדים שאפשר לכוון אותם בפנים, הזכוכית חסינת כדורים, הצמיגים חסיני כדורים, הכל חסין כדורים, והכף יכולה לחפור לעומק של עד 4.5 מטרים תוך כדי המהלך. מה שמדהים בכלי הזה, שהוא מגיע למהירות של 100 קילומטר בשעה. לא היה כדבר הזה, והכלי הזה נחשב להצלחה טכנולוגית ענקית. אם הוא יעמוד בתנאים של עיראק, זאת שאלה בפני עצמה. אנחנו עדיין עם הצבא האמריקני, יש לנו סיפור מהניו יורק טיימס על כך שבתוך בסיסי הצבא האמריקני ישנם מועדונים לקצינים, לחיילים, והמועדונים האלה ישנם משחקי מזל שהצבא האמריקני מרשה שיהיו.
והם מגלגלים כל שנה 2 מיליארד דולר, והם מכניסים לקופת הצבא האמריקני 120, 130, 140 מיליון דולר רווח. הם הולכים כמו בתי קזינו על זה שהבית עצמו מקבל 6% רווח קבוע. על פי ההטיות המתמטיות יוצא בממוצע 6% רווח, כל היתר חוזר למהמר. מה שלא מביאים בחשבון הוא שיש חיילים שמתמכרים לזה, ומספר הולך בגדל של חיילים פשוט מתמכרים למכונות האלה ונשארים מרוששים. ויש גם משפחות ויש גם ילדים שחיים בתוך הבסיסי והמשפחות מתפרקות. זו בעיה קשה מאוד שהצבא האמריקני צריך לתת עליה את הדעת. למה לעזאזל צריך את כל מכונות המזל האלה בתוך המועדונים, בתוך הבסיסים הצבאיים של ארצות הברית בכל העולם? לא מובן לי, אבל זה כנראה חלק מהתרבות שלהם. סיפור נוסף מאוד מאוד מעניין מהאינטרנשנל הרלד טריביון שכדאי לנו לשים לב אליו, כל אחד ואחד מאיתנו עולה. מתי זה היה? ב-2003 טנק אמריקני הותקף, ירו עליו מאיזשהו בית מלון, ירו מאיזה בית מלון בבגדד, והצוות איתר את מקור הירי, הכניס פגז של טנק דרך החלון, פספסו, פגעו בחדר הלא נכון, הרגו עיתונאי ספרדי. עכשיו שופט בספרד הוציא צו מאסר בינלאומי נגד 3 מהחיילים האלה שהיו בצוות הטנק. הם כנראה היו תמימים, הם התראינו על העיתון, הם ביקשו סליחה, לא ידענו, כן ידענו. עכשיו הוציאו נגדם צו מאסר בינלאומי נגד 3 החיילים האלה, והצבא האמריקני רותח. מה זה רותח? אולי זה התסמונת הבלגית, נראה איך הדברים האלה יסתיימו. כי אתם יודעים, קסטרו בא, הוזמן זפטרו, ראש ממשלת ספרד, הזמין אותו לביקור כדי לנקר את העיניים לבלר ולבוש. אי אפשר היה, מפני ש מתנגדי המשטר בקובה הוציאו צו מאסר בבית משפט בספרד נגד קסטרו. קסטרו עלה לאווירון וירד ממנו. שמעתם? זה נשמע לכם מוכר? קסטרו הגדול. איך הדברים הסתיימו אנחנו לא יודעים. עוד סיפור אחד מה-USA Today הוא שכל חייל רביעי מהצבא האמריקני שחוזר מעיראק סובל או מבעיות פיזיולוגיות או מבעיות נפשיות, לא פחות ולא יותר. כמה זמן עוד נשאר לנו? דקה? לא נשאר כלום. טוב, איתן, אתה תנגן את המוזיקה כשתנגן. סיפור מהסנדי טיימס על כך שרק מחצית הרופאים בבתי החולים בבריטניה שוטפים, רוחצים את הידיים בג'ל אנטיספטי בין חולה לחולה. חצי. 63% מהאחיות עושות את זה, היתר לא. והם מעבירים חיידקים, לא נעים. לא, זה בבריטניה, לא אצלנו. אצלנו בטח שומרים על הניקיון, עדיין, זו שאלה. אין לנו זיהומים בבתי חולים וכלום. אני לא מדבר ברצינות, אתם מתארים לעצמכם. ובסנדי טלגרף על מילדות, יש קליניקות למילדות, אמהות מודרניות, אני לא רוצה בבית חולים, זה לא מתאים לי, זה לא טוב לפסיכולוגיה. מחקר מראה, תלכו לבית חולים, זה הרבה יותר בטוח. אם יש הסתמכות, זה לוקח בממוצע 45 דקות עד שמגיעים לבית חולים, זה יכול להיגמר לא טוב. זהו, יש לי עוד כל כך הרבה חומר, אבל אין לי זמן. איתן, בסדר, הבנתי, אנחנו גומרים. נגיד לך תודה, איתן אפסיו, הטכנאי והמאזין, האחד שאני יודע שהאזין, ותודה לרשת סטימצקי על עיתוניה, ואני יצחק נוי, ואני אשוב ויהיה עמכם בחדר הזה ובתדר הזה בשבת הבאה. שבת שלום, חברים, שבת שלום, מועדים לשמחה.